לא, לא, לא. שלום יוטיוב, אנחנו כאן בסרבר PvP. אני לא יודע איך קוראים לו, אבל אתם יכולים גם לראות כמו שהוא PvP. אנחנו כאן בסרבר PvP. אתה יורד מכאן, אתה צריך רק להילחם. קיט PvP אתה יכול לרדת מאיך שהם לא עשו את זה מכזאת מדרגה, ואז כאילו אתה נכנס ל-PvP, ושם אחרי 500 בלוקים אתה יכול לחצוב. לא יודע מה קרה. אם אתם רואים כאן, יש כאן אנשים מדיימונד שהם VIP. שמתי לחצות כמוני. באמת בדיוק הצלחה לישראל, אני לא רואה לישראל שתקבל את הממשלה הזאת, שתקבל את החיים. אתה יכול לעשות כמוני במערה, תדעשודים שם גם, חיפרים, אתה תיפגע, הם יתפוצצו מאחוריך מהר, אז תיזהר חבר. ליד, מה אתה שם לחצוב כמוני? מה? די, אל תשים לחצוב כמוני. שהיום נביא. אוקיי. עוד יום מתעורר, מחפש עדיין שילדי לא תיגשה, אתה מעזר לי גם אבל אין סוללה במחשב. אין סוללה במחשב. אין סוללה במחשב. לא, עכשיו הוצאתי. לא. נגמר הסוללה בלפטופ שלך? אוי, קח לי את זה. ליד, מה? אין סוללה בלפטופ שלך? חכה שנייה. ליד, אני במלכודת. מה? לא רץ לי זכר זה. כל אחד יכול, לא נפגוש את השם, כל אחד יהיה חוצה, והעורך הוא רובע, אבל זה לא משנה. בחיים לא נכעים, לא עשיתם אותך, לא העיקר שזה לא מתמטיקה, המתמטיקה לא עתיקה, שהבדיקה. האם אתה יכול לעשות כמוני במערה, תדעשודים שם גם, חיפרים, אל תיפגע, הם יתפוצצו מאחוריך מהר, תיזהר חבר, יש סיכוי שיבוא אחר, יבוא אחר. אופיר. אה? אופיר.
מה? עדיין בכיתות? מה? זה עדיין כן. מה זה השיר הזה? רוצים לחקור? לא, תקופה אחת, שתמיד אפשר לעשות ביחד, רציתי לגדל פרחים ולזרוח, ועל במקום אני אעשה לברוח, סך הכל רציתי לאכול, רצחתי את הכל, אז טוב, אני נפגעים בגדול, בשווארמה, יש בדיוק כמה, זה הכל רציתי לשלוט, על הנערות ולקלוט, שמישהו שום דבר מרגיז, די הפקתי כל העי בסיס, כבר הכל נשאר לכל, אני טוב, כאן נסיים את הסרטון, ראיתם מה זה PvP ואיך נלחמים פה.